זה, זה בסדר גמור. אבל כל, זה, אחד... אבל כל מה שאתה אומר עכשיו קורה גם היום ממילא. אנשים יוצאים עם המשפחה, מבלים עם המשפחה, עושים ארוחות שבת. מה מיוחד במיזם שלכם? שאתם קוראים לנו פשוט לכבות את מכשירי הטלפון הסלולריים? אני אישית פחות חושב שזה נכון לכבות את המכשירים, אוקיי? אני לא חושב שזאת הכוונה. הכוונה היא באמת לא להשתמש במכשירים הסלולריים לצורכי היום-יום. זאת אומרת, אם אני עכשיו השבת. רוצה... אם אני רוצה עכשיו להשתמש בווייז כדי להגיע לפיקניק שאני רוצה לעשות, זה מצוין. יותר מזה, אם אני רוצה להתקשר לאימא שלי, או אני רוצה לדבר עם קרובי משפחה, זה גם נפלא. אבל, כן, נכון, להשאיר את הבלי היומיום בצד, לא להמשיך את העבודה לתוך השבת, לא להמשיך את ה... הכניסה המטורפת שלנו במהלך המרוץ המטורף של החיים, שאנחנו שוכחים רגע. שאפשר אה... להתנתק מקבוצות הוואטסאפ בשבת. למשל, למשל. לא לעבוד בקבוצות הוואטסאפ בשבת. למשל, נכון. אנחנו... כל ההורים בד' ארבע, לידיעתכם, בשבת מתנתקים מקבוצת הוואטסאפ. נפלא. אתה עמית בתמורה, נכון? נכון, במכון תמורה. במכון תמורה, ו... איך אתה רואה את השבת בעין חילונית? מאין מגיע החיבור שלך לתנ״ך, למקורות היהודיים? תראה, אני... אה... בהחלט יהודי חילוני, הומניסטי, ורואה את עצמי מאוד מחובר למסורת ישראל. ומחפש, ובעצם מנסה לראות בכל דבר שאני יכול במסורת, כמקור השראה עבורי. אנחנו עורכים... אני רק רוצה לספר קצת על הרקע שלך. אתה היית סגן אלוף במילואים בחיל האוויר, היית נווט בהרקולס 25 שנים בחיל האוויר, הדרכת משלחות לפולין. בתוך כל הדברים האלה שאתה עושה, שזה גם מעשים מאוד מאוד ציוניים, צריך לומר, אתה כל הזמן חש את החיבור לתנ״ך ואת החיבור למקורות? אני חושב שזה חלק מההוויה שלנו. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים להתנתק. את <אח> ו... יודעת, אחד הדברים המשמעותיים שקרו לי לפני כמה שנים זה שבאמת עברתי איזשהו משבר. והמחשבה וה... הייתה או לעזוב הכל, או להילחם על מה שיש. והחלטתי שאני רוצה להילחם. להילחם כדי להיות כאן כיהודי חילוני, אבל יהודי חילוני זה לא אומר יהודי לא דתי. זה לא מתוך שלילת הדת, אלא מתוך חיוב החיים החילוניים היהודיים. וכן, זה אומר גם להתחבר אה, לערכים שאני מוצא, למורשת האדירה שיש לעם הזה. אה, וזה אומר כן גם לתנ"ך. וגם לסממנים שונים. אנחנו למשל עושים קבלות שבת, ובקבלת שבת אנחנו מדליקים נרות, ואנחנו מברכים על החלב ועל היין. הברכות שלנו הן ברכות חילוניות. אנחנו משתדלים לקחת את הסממנים אה, של המסורת היהודית, ולהתאים אותם אלינו כיהודים חילוניים הומניסטיים. למשל, אתה יכול לשתף אותנו באופן שבו אתה מברך על האכלה? אה, כן. הבאתי עיקר... אנחנו, האמת שאנחנו... אין לנו נוסח אחד, יש לנו כל מיני ברכות, למשל... אבל... אה, למשל, זו ברכת הפשטות והתום שבלב, נברך על הלחם שמשביע רעב, הלוואי ולעולם לא תחסר זו הפת שמלמדת אותנו להסתפק במועט. דוגמה לברכה. אבל אני, אני יכול להפתיע אותך שלפעמים הברכות גם מגיעות ממקורות דתיים, רק שהן מאוד uh, מתאימות גם לנו כחילונים. למשל? למשל, הברכה על הנרות, אחת הברכות, צריך שכל איש ידע ויבין שבתוך תוכו דולק נר. ואין נרו שלו כנר חברו, ואין איש שאין לו נר, וצריך שכל איש ידע ויבין שעליו לעמול ולגלות את אור הנר ברבים, ולהדליקו לאבוקה גדולה, ולהאיר את כל העולם כולו. וזאת אמירה של הרב קוק. אבל היא בהחלט מתאימה גם לנו כאנשים חילוניים. למי אתם מפנים את המיזם שלכם? אני מבינה שהחל מהשבוע הבא, כלומר החל מהשבת הבאה, זה יקרה ב-40 רשויות מקומיות ברחבי הארץ? כן. כן. אז ראשית אני רוצה להגיד תודה גדולה לדוקטור רות קבסה אברמסון, שהיא היזמית של המיזם. ואנחנו אכן רוצים באמת, רוצים באמת להפיץ את הרעיון הזה מעבר לשותפות של 40 רשויות בכלל, בכל הארץ. ויש באמת התכווננות לקראת השבת הקרובה של השניים ביוני. לבוא ולהכריז, אנחנו חלק ממיזם שבת המפלגד, והנה אנחנו קמים ועושים מעשה. ואחד הדברים שאני חושב שיכולים לקרות, זה כשאנשים יתנסו בזה, אולי הדרייב הזה, הדחיפה הזאת, לעשות את המעשה הזה, תגרום להם אחר כך אולי גם להמשיך את זה בעצמם. אתה למשל סוגר מכשירים חשמליים בשבת, טלוויזיה, רדיו? לא, לא, ממש לא. אתה רק אומר, תשקיטו קצת את הסלולרי. אני אומר, תשקיטו את היומיום. נכון. הסלולרי משמש אותי גם לצרכים אחרים שהם נפלאים גם בשבת. אני חושב שצריך לעשות עצירה וצריך אה, לתת להמולת היומיום להירגע בשבת, כן. צריך להיות עם משפחה, לטייל, לקרוא, להיכנס לחוויה אחרת. <אח> והמיזם היפה הזה קורה ברחבי הארץ, צריך לומר, בשבת הקרובה. שבת unplugged, כך קוראים לזה, וכמובן כולם מוזמנים. ולק... לקבל פרטים נוספים ב אצלכם במכון תמורה. כן, אני רוצה לספר לך גם על, על מיזם שנולד מתוך שבת הפלאג, שהוא בא דווקא כיוזמה של בחור בשם דני יעקבי, מעמיתי תמורה. ש? שלקח ויזם פרויקט של והיגדת לנכדך. ויש היום בצפון, הוא עורך 12 מפגשים בעצם עם סבים וסבתות. הקריטריון כניסה זה להיות בין גיל 55 ו-70, ושאתה פעם בחודש רואה את הנכדים לפחות. ויש רבנים חילוניים של מכון תמורה שבאים ובעצם עורכים עם, ה... עם אותם מבוגרים סט של פגישות שעוזרים, נותנים להם כלים בעצם לבוא, וזה מעבר לקבלת השבת, זה גם לערוך קבלות שבת, אבל גם להתקרב בעצם אל המורשת היהודית. אחד הדברים ש... דני זיהה, ומאוד בצדק, זה היחלשות של הסמכות ההורית, על אחת כמה וכמה של סבים מול נכדים. והוא פנה לנישה שיש בה צורך, וזה עולה ופורח היום בצפון, ואני מניח שזה גם יכול לפרוח גם במקומות אחרים. זו דוגמה, כן, להתחברות חילונית לחלוטין, לתוך הפרויקט הזה, שמסייעת להגביר תרבות יהודית בישראל. מקסים. שבת Unplugged, לתשומת לבכם, תתנתקו קצת מהוואטסאפ במהלך השבת הבאה, ואם אפשר גם אחריה, אייל ישבה מוביל... כ... קהילת רעי עמית במכון תמורה ללימודי רבנות חילונית וחבר במיזם שבת אנפלג. תודה רבה לך, אייל. תודה. שבת שלום. שבת שלום.